דור. נגמר הדור הרע. איך, למה נגמר הדור הרע? זה פסוק אחר שיש לנו בפרשה, שמלמד שמתי אנחנו יודעים שבני הדור שחטאו נגמר העונש שלהם, ומות הכהן הגדול. מות הכהן הגדול, אפשר להגיד, מת הדור, זהו, מתחיל דור חדש, אז מת כבר הדור שחטא בחטא מרגלים, ועכשיו זה מצוין על ידי מותו של אהרון, ועכשיו אתה רואה גם בפרשת המסעות, שמתחילה גם פרשייה חדשה, וישמע כנעני ולחרד יושב בנגב ורוב בני ישראל, אז זה הערה אחת על, על מה שהזכרת. הערה שנייה, אני רוצה להעיר על מה שאמרת על שבת ראש חודש, ועל מה אנחנו קוראים בשבת ראש חודש. בשנה רגילה, לא כמו השנה, אנחנו בדרך כלל קוראים, והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבתו, יבוא כל, כל בשר להשתחוות לפני יום הראשון. עכשיו, יש הרבה מאוד פסוקים בנביאים שהיה אפשר לקרוא שיש בהם חודש ושבת. לא רק הפסוק הזה, חודש ושבת יש לנו בנביאים בהרבה מקומות. איפה יש לנו? אבל הצירוף. אבל למה קוראים דווקא את זה? אני חושב שפה, מה שמיוחד פה, זה עוד נקודה שצריך להעיר. בדרך כלל, בנביאים לא כתוב ראש חודש, כתוב חודש. חודש זה קיצור של ראש חודש. לא כתוב יום השבת, כתוב שבת. זה קיצור של יום השבת. בתורה אין לנו דברים כאלה. בתורה היום השביעי נקרא יום השבת, וביום השבת שני חבשים פני שנה תמימים, וראש החודש נקרא ראש חודש. כשאומרים חודש מתכוונים לכל החודש. לא כן בנביאים. מה המיוחד בפסוק הזה? בפסוק הזה כתוב שהוא והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבתו. כי נגדו יש לנו בתורה חודש בחודשו ושבת בשבתו, פעם אחת, ומה שאנחנו נקרא לשבת, עולת שבת בשבתו, וזאת עולת חודש בחודשו. עכשיו, כמובן, תצא לשאלה, למה התורה שינתה מדרכה, ולא כתבה, זאת עולת יום השבת, או זאת עולת ראש החודש, כפי שהיא כתבה בהתחלה, וביום השבת שני חפשים בני שנה, ובראשי חודשיכם תקריבו עולה. אני חושב שצריך להבין את המושג, עולת שבת בשבתו, או עולת חודש בחודשו. זה לא עולה של ראש החודש, וזה לא עולה של יום השבת. זה עולת החודש, שמתי מקריבים אותה? בחודשו. וזה עולת השבת, העולה של כל השבוע, שמתי מקריבים אותה? בשבתו. כי זה עוד שני סוגים של תמיד. יש תמיד, שהוא מופיע בהתחלה, שהוא דבר יום ביומו. וזה אחד בבוקר, אחד בין הארבעים, אבל הרעיון שאנחנו עובדים את השם תמיד. יש תמיד שני, שהוא תמיד שבועי. נכון, מביאים אותו ביום השבת, אבל הוא מייצג את כל השבוע. ותמיד שלישי שמייצג את כל החודש. כך על ידי זה שאנחנו מביאים כל, כל יום, כל שבת וכל חודש עולה, אז אנחנו יוצא שם כל היום במעלה של לפני השם, כל היום, כל השבת וכל החודש. אנחנו במעלה של לפני השם, וזה יכול להתקיים כשאנחנו מביאים את עולת שבת בשבתו ואת עולת חודש בחודשו, וכמובן זה תמיד. וזה אנחנו צריכים לחדש במהרה בימינו. אמן.